את הסימנים של השיר ליצן קטן נחמד. ליצן נסמן כמו מילה פורים, כמו אף אדום. ליצן קטן נחמד. ליצן קטן נחמד. יפה. רוקד. רוקד עם. רוקד עם. כל אחד. לא נשאר באחד עם. הרבה אנשים. אבל הליצן שלנו הוא רוקד עם כל אחד. לא משנה מי. ליצן קטן נחמד. רוקד עם כל אחד. תפסתם? יופי. ליצן קטן שלי. עושים כזה טווס עם האצבעות. שלי. ליצן קטן שלי. אולי אנחנו מציירים סימן שאלה. ליצן קטן שלי. אולי עם הבעות הפנים. אולי תרקוד איתי. ליצן קטן שלי, סימן שאלה, אולי תרקוד ביחד איתי. אולי תרקוד איתי. אולי תרקוד איתי. מקווה שתפסתם. תמשיכו להתאמן ולאט לאט תראו איך אתם מדביקים את הקצב, מדביקים את הקצב של השיר המקורי. חג שמח ולהתראות בסרטונים הבאים.